איך שר האוצר יגרום לזוגות צעירים, לאנשים, למשפרי דיור, לך ולי, איך הוא יגרום לנו להאמין שבאמת מחירי הדירות ירדו ושבאמת הפעם זה יצליח? מן הטלוויזיה הישראלית לערוץ הראשון העברנו את מהדורת מבט. יומן אזרחי, ענייני חברה ורווחה, עם פארלי שחר. שלום לכם, ואיתנו בצוות הערב בתיה קלנר בהפקה, לביצוע הטכני בוריס פרבר ומשה מושקוביץ, בפיקוח צביקה בשבקין. בשבוע שעבר קיבלה הממשלה החלטה שאושרה היום בוועדת העבודה והרווחה של הכנסת להגדיל את קצבאות השירותים המיוחדים לאנשים עם מוגבלות שזקוקים למטפל צמוד. והסיבה זה כיוון שהם משלמים את השכר של המטפל, והתקבלה כבר החלטה להעלות את שכר המינימום, הרי שאם זה לא היה קורה, זה היה נופל על כיסם. וזה היה מאוד מאוד קשה, ועכשיו טוענים בעמותות, כי ישנם גם גופים אחרים שצריך לפצות בשל העלאת שכר המינימום. שלום לליאור פינקל. שלום רב פרלי. מנכ"לית מנהיגות אזרחית, אז על מי אנחנו מדברים? על איזה סקטור? בעצם, קודם כל, מנהיגות אזרחית הוא ארגון הגג של ארגוני החברה האזרחית והמגזר השלישי בארץ, ואני מדברת בעצם על ארגונים שנותנים שירותים חברתיים במסגרת מכרזים לממשלה. אנחנו מברכים על עדכון שכר המינימום, ואנחנו מאוד שמחים על ההחלטה שעברה בשבוע שעבר בוועדת עבודה ורווחה ובריאות, אבל יש הרבה מאוד עמותות שבעצם לא משופות בגין העלייה הזו, ונאלצות בעצם לספוג את התוספת על עצמן. מצופה כנראה מהן להביא את תוספת התשלום לשכר המינימום. אלא אם כן יקבלו את התביעה שלכם. כמובן, אנחנו באים לדבר, סך הכל אנחנו מאוד רוצים לפתוח ערוץ הידברות עם הממשלה, פנינו בחודש מאי גם לאחר השבעת הממשלה, גם לשר הרווחה החדש לחיים כץ וגם לשר האוצר משה כחלון, ועד היום עוד לא קיבלנו תשובה. פנינו אליהם גם במאי, פנינו אליהם עם תזכורות בחודש יוני, טרם קיבלנו שום תשובה. ערוצי ההידברות כנראה חסומים. לא, הם רק עכשיו נפתחו, כי רק עכשיו התחילו באמת לעבוד. נכון, את צודקת. בשביל זה אנחנו כאן. אנחנו באמת רוצים לדבר, אנחנו רוצים לראות איך אנחנו יכולים לעדכן את תקציבי הצמיחות, באופן כזה שנוכל לעדכן את שכר המינימום, להמשיך בפעילות שוטפת, שאף אחד לא ייפגע, לא פעילות העמותה ולא מקבלי השירותים. את יודעת שלמימון התוספות האלה לשירותים המיוחדים לאנשים עם מוגבלות יקצו 100 מיליון, וגם זה נאמר לא מספיק. אז על איזה סכומים אנחנו מדברים בסקטור הזה? אני לא יכולה להגיד לך בשלב הזה סכומים מדויקים, מאחר והמכרזים שנחתמים הם פר עמותה, פר עובדים, פר אנשים שמקבלים את השירותים. אבל אני יכולה להגיד לך שבהחלט מדובר בסכומים שהם ריאליים, בעיקר מאחר ומדובר בשירותים שניתנים עבור הממשלה באמצעות העמותות, לאנשים עם מוגבלות, לאוכלוסיות מוחלשות, לבעלי צרכים מיוחדים, שאני בטוחה שגם להם מגיע השירותים בדיוק כפי שעבר גם בשבוע שעבר. ואתם כאמור, כפי שסיפרת לנו, פניתם לשר האוצר משה כחלון ולשר הרווחה חיים כץ, וכשתתקבל התגובה, אנחנו נשמח שתעדכני אותנו. אני מבטיחה אפילו. תודה רבה לך ליאור פינקל, מנכ"לית מנהיגות אזרחית. עכשיו אנחנו למחאת הסרדינים. אנחנו שומעים שהמחאה הזאת ממשיכה להתפשט. מדובר בהפגנות של הורים שתובעים להוסיף או יותר מורים, או יותר כיתות, או לחלק את מספר הילדים שבכיתה למורה מוסמך ומורה שהוא יהיה מתמחה. לא בדיוק ברורים הפתרונות שמציעים לנו, אבל מה שברור הוא שהם לא מוכנים לשאת עוד בצפיפות הזו בכיתות, ויש מחקרים לכאן ולכאן, ואנחנו מבקשים לדבר בעניין הזה עם פרופסור יעקב כץ. שלום. שלום, ערב טוב. בעבר יושב ראש המועצה הפדגוגית של משרד החינוך, וכיום